נפתח עם החשש מתגובת נקם של הג'יהאד האיסלאמי, שבעקבותיה נפרסו סוללות כיפת ברזל במרכז הארץ. כתבנו הצבאי נועם אמיר, בתגובה להעלאת הכוננות אצלנו, הג'יהאד האיסלאמי מעלה כוננות. כן, הג'יהאד האיסלאמי מעלה כוננות, וכבר מתחיל להעביר מסרים, צר לי לומר את זה, זה כבר מתחיל לראות פתטי הסיפור הזה. היום מרימים עמדת צלפים על הגבול, בעוטף עזה, בהתרסה, עם שלטי חוצות ענקיים, שבהם מופיעים כמובן אותם חופרי מנהרות המחבלים שחוסלו באותה מנהרה וחלק מהם נקברו תחת הריסותיה, ומחשש לכך בצהל היום מעלים עוד קצת את רמת הכוננות עד כדי כך שסוגרים מספר אתרי תיירות בעוטף עזה, ואנחנו דיברנו על זה כאן לפני שבוע, אם את זוכרת, נושא הפיגועי צליפה, צלפים על הגבול, זה החשש הבא, ופה באמת אנחנו נכנסנו לפלונטר מאוד בעייתי, כי אנחנו כאילו יושבים ומחכים לראות מה הג'יהאד האסלאמי הפלסטיני יעשה, כשההבנה הברורה היא שלא הצלחנו מדינית לרסן אותם, וגם המסרים הצבאיים לא חלחלו לצד השני, דן. כן, עוד פרטים בכתבה שהכנת, הנה. בצהל השלימו את פריסת מערכות ההגנה כחלק מהערכות להתחממות הגזרה הדרומית. עד אמש נפרסו מספר מערכות כיפת ברזל בצפון, בדרום ובמרכז. לצידה נפרסו על הגבול גם טנקים, בלוני תצפית, ואזרחים מדווחים על תנועה ערה של כלי טייס מעל הגבול. המערכות נפרסו מתוך הבנה שהג'יהאד האסלאמי הפלסטיני נערך לתגובה על פיצוץ מנהרת הטרור לפני שבועיים, ומתוך הבנה כי תגובה ישראלית קשה ברצועה עלולה לדרדר את הגזרה ולהוביל לירי טילים לשטח ישראל, כולל למרכז הארץ. אין ספק שהג'יהאד או החמאס יכולים להוציא פיגוע, והוצאת פיגוע עניין של תכנון, ולפעמים גם בלי תכנון יכולים להוציא אותו. היום מציינים 5 שנים למבצע עמוד ענן שהחל בחיסול ממוקד של רמטכ"ל חמאס אחמד ג'עברי, מבצע שגרר אותנו לאימות אלים ברצועה. ב3.5 שנים לאחר מבצע צוק איתן, מערכות ההגנה של צה"ל נפרסו מחדש, רק שהפעם הן השתדרגו באופן ניכר. לאחרונה השלימו בחיל האוויר את קליטת מערכת שרביט קסמים. המערכת לא מיועדת לאיומים מן הרצועה, אבל הטכנולוגיה שלה, בעיקר בתחום הגילוי והזיהוי, שיפרה דרמטית את יכולות ההגנה של צה"ל. מערכת כיפת ברזל, שהתמודדה היטב עם רקטות מן הרצועה, כבר אינה אותה מערכת. השיפורים שהוכנסו בה מביאים את יכולות ההגנה לרמה הטובה ביותר שידעו בצה"ל מעולם. המערכות היום יודעות ליירט טילים, רקטות ומלטים ולתת מענה לטילים בטווחים שונים. למעט איום פצצות המרגמה, לצהל מענה מושלם לכל האיומים. מה שחשוב כאן בעצם הוא ההרתעה הישראלית. להמשיך להילחם בטרור כמו שצריך, לא להפסיק, לא להתנצל על כך שפגענו במישהו, פשוט להמשיך לקיים את השגרה תוך כדי לחימה קבועה בטרור, נקודה. בצהל מזהים התעצמות של איומים בגזרה הדרומית. חמאס ממשיך לשפר את היכולות שלו ולאתגר את צהל, ועדיין נהנה מחופש פעולה מלא בשמי עזה. סבירות גבוהה שאם הג'יהאד האיסלאמי מחזיק בחמות טילים, אמנם לא גדולה אך בהחלט מאתגרת. אם יעזו ברצועה לבחון את צהל מבהירים במערכת הביטחון, הם יענו בתגובה קשה, ואולי אז יאלצו מערכות ההגנה האוויריות להיכנס לפעולה. נועם, במערכת הביטחון חושדים שגורמי טרור ברצועה רכשו אמצעי לחימה ברשת, בין היתר באתר אלי אקספרס? נכון, כן. אתרי הקניות האלה שאנחנו כולנו רגילים לקנות בהם דברים בסך הכל יחסית בזול, יש פטנט חדש באותם האתרים. מי שרוצה למכור לצורך העניין מסין מוצר שאתה רוצה להסתיר אותו מהרשויות, מהמכס, אולי אפילו מוצר שהוא מותג, אתה בעצם מעלה קישור אפקטיבי, קונה איזשהו מוצר בדולר, אבל בעצם מה שמגיע לך הביתה אפשר לראות בתמונות, זה מכשירי קשר, זה ציוד לרחפנים, זה קנים, אלו הם כרטיסים חכמים למצלמות ולרחפנים, ואם את יכולה לראות כאן שאלו בעצם כלים שיכולים לבצע עבודות ריגול. לצורך העניין, אם ניקח את גבול הרצועה, את מעלה רחפן כזה עם מצלמה בקצה, באמצעות אינטרנט, אתה רואה מדהים בצד... מדהים כמה זה קל. את הפריסה, זה פשוט לא יאמן. עכשיו, מערכת הביטחון סיכלו היום ניסיון הברחה והכנסה של הציוד הזה לתוך הרצועה, שכנראה היה אמור דרך סוחר אפקטיבי לעבור לארגוני הטרור. עכשיו השאלה הגדולה, איך נאבקים בתופעה הזאת, זו תופעה לא פשוטה.
כן, חבר הכנסת אוחנה, אתה חבר בוועדת חוץ וביטחון, זה נראה שפנינו להסלמה. אנחנו כמובן עוקבים מקרוב אחר מה שמתחולל ברצועת עזה. הג'יהאד האיסלאמי מכין או חושב להכין איזושהי תגובה לפעולה המוצדקת והלגיטימית שלנו, של השמדת המנהרה. כן, אנחנו כבר רואים צלפים שם. זה אחד התרחישים, אנחנו עוקבים אחרי תרחישים נוספים, שאני לא חושב שכדאי לפרט אותם, אבל תרחישים אפשריים סבירים נוספים, לא עוקבים אחרי דברים לא סבירים. ואנחנו העברנו באופן מאוד חד וחלק לאנשי הג'יהאד האיסלאמי ולחמאס ששולט ברצועת עזה, ויש לו אינטרס מאוד גדול לעצור את אנשי הג'יהאד ולמנוע מהם לבצע, שאנחנו נגיב בחומרה, כמובן, בהתאם לטיב התגובה. טוב, אם התגובה תגבה מאיתנו מחיר כבד, כן. המחיר יהיה הרבה יותר כבד בצד השני. הרבה יותר כבד. כן.